כן, תודה ורה. בבקשה. אנחנו נפגשים היום, ה-17 באפריל 2023, בפגישת זום של קבוצת הלימוד שלנו, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. אני לא בטוח מה מספר הפגישה, מישהו יודע? בכל אופן, היום ה-17 באפריל 2023, נדמה לי, אני לא בטוח, שזוהי פגישה מספר 241 אולי? נכון, פגישה מספר 241. היום הפגישה שלנו היא פגישה מיוחדת, מכיוון שהערב זה ערב יום השואה, ולכן אני החלטתי שאנחנו נקדיש את הפגישה כולה לספרות יידיש ועברית, ולא רק ספרות יידיש ועברית, אלא ספרות שנכתבה על ידי יהודים בגטאות ובמחנות בזמן אמת, יהודים שחיו ונרצחו תחת שלטון הנאצים, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אני בטוח שהעולם לא יודע. בזמן השואה, יהודים כתבו ביידיש ובעברית בגטאות ובמחנות, אבל גם כתבו בגרמנית, יהודים, כתבו בגרמנית ובפולנית ובעברית, וכל הקורפוס הזה של התגובה היהודית להיטלר נשארה לא ידועה עד היום. אף אחד. עשרות שנים אחרי שנגמרה מלחמת העולם השנייה, לא עסק בחקר ספרות יהודית שנכתבה בזמן אמת בימי מלחמת העולם השנייה בגטאות ובמחנות. ונשאלת שאלה פשוטה, מה זה? יהודים ישבו בגטאות ובמחנות, כתבו ביידיש ובעברית, וגם בשפות אחרות, לפני שנרצחו. חלק מהיהודים האלה אפילו ניצלו, חלק קטן. איפה המחקרים על התגובה היהודית בזמן אמת לשואה? על ידי אלה שסבלו אותה ונרצחו ברובם. ואלה שניצלו, מה קרה עם כתבי היד שלהם מהגטאות שהצילו? כי הצילו. למה הדוקטורט הראשון, המחקר הראשון שנכתב על התגובה היהודית בזמן אמת ביידיש ובעברית, היה צריך לחכות לסוף שנות ה-70 של המאה שעברה, כדי שמישהו יתייחס בחקר השואה
לספרות יידיש ועברית, על פי כתבי יד אמיתיים מהגטאות והמחנות? זוהי השאלה הראשונה שאני שואל את עצמי. המלחמה נגמרה ב-1945. למה האוניברסיטה העברית קיבלה מחקר ראשון על ספרות יידיש ועברית ב-1979? האם למישהו מכם יש תשובה לשאלה, כמעט הייתי אומר האידיוטית הזאת? הרי חקר השואה התחיל אפילו בין חוקרים בזמן מלחמת העולם השנייה. למה לא התייחסו במשך עשרות בשנים אחרי המלחמה לדוקומנטים ביידיש ובעברית של ספרות שכתבו יהודים? מה פה קרה פה? שלמה, מה אתה חושב יכולה להיות התשובה? אני חושב שזה לא מעניין אף אחד. זה חלק מהתשובה, אבל אני לא כל כך מסכים. אני אגיד לך, תראה, כשמישהו בודק למשל תהליכים סוציולוגיים, אז יש לזה איזושהי השלכה לעתיד, לומדים מזה משהו, זה מעניין באופן אוניברסלי, מעניין, כן. אבל כשאתה בודק ספרות יידיש, אז מספיק שתקרא אותה, קראת אותה, מה עוד יש לחקור פה? לא, אבל אתה לא יכול לקרוא מה שלא מתפרסם. העניין הוא שחקר השואה, כמו שכולנו יודעים, פרח כמו פטריות אחרי גשם מיד אחרי המלחמה, וכל דוקומנט לחקר השואה, דוקומנט אותנטי מהגטאות והמחנות, התחיל לזכות לתשומת לב. למה לא שמענו? עד שפרופסור שמרוק, המורה שלי, ב-1970, אמר לי, אתה רוצה לכתוב דוקטורט? בבקשה, תכתוב על ספרות יידיש ועברית שנוצרה בגטאות ובמחנות. וזה מה שעשיתי. אבל מתי הוא אמר לי את זה? 1970. 25 שנה אחרי גמר מלחמת העולם השנייה. מה, אני שואל את עצמי, עד 1970 אף אחד לא התעניין בספרות שנכתבה בגטאות ומחנות? כן התעניינו. למשל, נחמן בלומנטל. שמעתם את השם? לא. לא. מישהו, שלמה, אתה שמעת את השם נחמן בלומנטל? לא שמעתי. לא, אף אחד מכם לא שמע. נחמן בלומנטל, תקשיבו טוב, ביחד עם דוקטור קרמיש, שהיה החוקר הראשי של תקופת השואה ביד ושם, לפני שקרמיש הגיע ליד ושם, דוקטור קרמיש ביחד עם נחמן בלומנטל, היו המייסדים בבית לוחמי הגטאות, של הארכיון של בית לוחמי הגטאות. הם ידעו שיש לחקור כל נייר, כל דוקומנט. ונחמן בלומנטל הוא הראשון שפרסם ספר על שירים מגטאות ומחנות ביידיש, אבל רק על שירים. והוא כתב מבוא גדול
זאת אומרת, זה לא נכון להגיד שחוקרי השואה לא התעניינו, שאף אחד לא התעניין בספרות יידיש. אז אני שוב חוזר ושואל את עצמי, אז מה קרה? מדוע היצירות של אברהם סוצקבר מהגטו, מדוע כתבי היד של ישעיהו שפיגל מגטו לודז', מדוע כתבי היד של יצחק כצנלסון מגטו ורשה, היו צריכים לחכות שיבוא פרופסור שמרוק ויגיד לתלמיד שלו יחיאל שיינטוך, צריך לחקור את ספרות יידיש ועברית בשואה על פי כתבי יד אותנטיים. שלמה צודק קצת כשהוא אומר שאנשים לא התעניינו, אבל במחקר של תקופת השואה היו אנשים שכן ידעו וכן עניין אותם כל דבר שקשור לתגובה היהודית בזמן אמת. אז אני חוזר ושואל את עצמי, למה איחור של כל כך הרבה שנים בחקר השואה, במה שנוגע לספרות יפה ביידיש ובעברית אותנטית. אז אני מסכים עם שלמה שבחלקו זה לא שאנשים לא התעניינו, המצב עוד יותר חמור. אנשים לא ידעו יידיש. בין החוקרים, חוקרי השואה, אולי ידעו יידיש מהבית, אבל הם לא ידעו ברמה מספיק כדי לעסוק במחקר. אז זה חלק מהתשובה. חלק אחר, זה אני אומר, הרי אמרו שבשואה מתו ונרצחו 6 מיליון יהודים. ביניהם אנשים שכתבו עוד יותר. אם יהודי מזרח אירופה הם אותם 6 מיליון שנרצחו, השתרש לדעתי בציבור, ומי הציבור זה זלג אפילו לאוניברסיטאות ולגישה של ראשי המחקר על השואה. יהודי מזרח אירופה נרצחו, אז אם הם נרצחו, בנוסף ליחס ליידיש ששלמה אומר, אז מה יש לחקור? אם הם נרצחו, אז אפשר להגיד שספרות יידיש נרצחה ביחד עם הסופרים. ולא הייתה מוטיבציה מתוך בערות לחפש האם בין אלה, בין 6 מיליון שנרצחו, ספרות יידיש ועברית המשיכה להיות נכתבת. מה עוד שפרופסור דב סדן קבע בזמנו שסופרים כותבים עברית ממזרח אירופה עזבו לאט לאט את מזרח אירופה לפני המלחמה. חלק עלה לארץ ישראל,
כל הגורמים האלה, היחס ליידיש, העזיבה של סופרים עבריים לפני השואה, הם גרמו לזה שתרבות יידיש נחשבה למתה ביחד עם יהודי מזרח אירופה, והעניין הוא כמובן לא נכון. היום, ערב יום השואה, אנחנו יכולים להגיד בביטחון שהיצירה ביידיש ובעברית בגטאות ומחנות לא נעצרה בזמן השואה. והיצירה המשיכה בגטאות ובמחנות. אלא מה? במחקר, אם אתה צריך למצוא את הדוקומנטים האמיתיים, האותנטיים, של ספרות יידיש ועברית שנוצרו בגטאות ומחנות, קודם אתה צריך לאסוף את הדוקומנטציה האותנטית. לגבי חקר השואה מבחינה היסטורית, ההיסטוריונים דאגו לחפש דוקומנטים אותנטיים. אבל לגבי דוקומנטים אותנטיים של היצירה הספרותית ביידיש ובעברית מהגטאות והמחנות, חוץ מנחמן בלומנטל, לא היה מי שיתעניין ושידע מבחינה מקצועית לחפש ולמצוא. ורצה הגורל שהיו צריכים לחכות לפרופסור שמרוק ולתלמיד שלו, זאת אומרת אני, כדי להתחיל להתייחס בצורה מחקרית, מתודית, מסודרת, לאסוף את הדוקומנטים האותנטיים, ורק אז לכתוב על התגובה היהודית בספרות יידיש ועברית. אני בכוונה אמרתי שתנאי ראשון זה לאסוף את הדוקומנטים האותנטיים. ועד כמה שהדבר אבסורדי, כאשר אני הגשתי את הדוקטורט שלי, המבוסס אך ורק על כתבי יד שנכתבו בגטאות ומחנות, הותקפתי בפומבי על ידי פרופסור רוסקס, עמית מחקר שלי ושל ספרות יידיש בכלל. ומה הוא טען נגדי? מה זה הדבר הזה? לכתוב דוקטורט על ספרות השואה רק על פי כתבי יד מהגטאות? ספרות השואה הרבה יותר רחב. אפילו הוא נשבע בגישה הלא אקדמית והלא מחקרית, כי עד הזמן הזה ספרות השואה
היה מושג מטושטש, והיה ערבוב במחקר על השואה. ספרות השואה נחשב עד 79, גם ספרות שנכתבה על השואה לפני מלחמת העולם השנייה, גם ספרות שנכתבה בגטאות ומחנות, וגם ספרות על השואה אחרי המלחמה. לא הייתה הבחנה במחקר בין 3 סוגים של מחקר על השואה. כשאני באתי לעסוק בנושא, הבנתי שהשואה כנושא בספרות יידיש ועברית, הוא למעשה 3 נושאים. החטיבה הראשונה שהשואה מופיעה בספרות יידיש, זה מה שאני קראתי במבוא שלי לדוקטורט. השואה כנושא לפני מלחמת העולם השנייה. מה שאני קראתי, התרמת השואה. זאת אומרת, הנושא של השואה לפני שהייתה שואה. אתם תבואו ותגידו לי איזה מין נושא זה. יש למישהו מושג על מה אני מדבר? שלמה. כן, אתה מדבר על התרמת השואה. אני לא יודע לציין סופרים, אבל אני מבין מה אתה אומר. יפה. ואני אגיד את זה בצורה יותר מפורשת. האם בספרות, ואני מרחיב, האם בספרות העולם, לא רק בספרות יידיש ועברית, האם בספרות העולם, שואה של יהודי מזרח אירופה מופיע בספרות לפני מלחמת העולם השנייה? ואני אתן דוגמה בלתי צפויה. ביצירתו של היינה, של היינריך היינה, עוד במאה ה-19, בסוף המאה ה-19, היינה כותב באחד היצירות שלו, יבוא העם הגרמני במאה ה-20, והוא ירים גרזן על אירופה כדי להשמידה. זה אומר, אמנם סופר יהודי אבל שהתנצר, מעין התרמת שואה של אירופה, כמין נבואה עתידית על הבסטיה הגרמנית. ואני מצאתי את הדברים האלה, אתם לא תאמינו, בחוברת קטנה, בדברים של סופר יהודי, ניצול שואה, ואני מחפש בזיכרוני את שמו. זהו האבא של רבקה מרים, הסופרת בימינו. השם שלו הוא
הסתתר בזמן השואה אצל עיקרית פולניה ביחד עם אשתו, גיסו, במשך אפילו יותר משנתיים, וככה הוא ניצל. כשנגמרה המלחמה הם עלו לארץ, והוא היה מנהל של הרדיו ביידיש בירושלים, כל ציון לגולה. גיסו, ביחד עם גיסו, שגם ברדיו, אפרים שדלצקי, גיסו, ואני עוד מעט אולי אזכר בשמו, הוא היה מנהל של כל ציון לגולה. והוא כתב כמה וכמה יצירות על מה שעבר עליו ועל משפחתו ועל אשתו. השואה כנושא בספרות יידיש לפני מלחמת העולם השנייה, אותה חטיבה שאני קוראת לה חטיבת התרמת השואה ביידיש, לא עסקתי בה בדוקטורט, אבל זוהי חטיבה שדורשת מחקר, מכיוון שבספרות יידיש היו סופרים רבים שניבאו בין שתי מלחמות העולם לפני המלחמה את השמדת יהודי מזרח אירופה. אני אזכיר את אורי צבי גרינברג, שהוא נושא לעצמו, שהוא ניבא בפואמה שלו אין מלכוס פון ציילם, שהוא הדפיס עוד בשנות ה-20, הדפיס את הפואמה בצורת צלב. המילים הוא סידר אותם כך, ושם הוא ניבא באופן אבסולוטי את השמדת העם היהודי בפולין ובאירופה. עוד יותר, אינני יודע אם מצאתם את זה. האם אתם יודעים שחיים נחמן ביאליק עלה לארץ ישראל ב-1924 בגלל השואה שהוא ניבא שהיא תתחולל באירופה? שלמה? לא, לא ידעתי. עוד מעט אני ארחיב על זה קצת, זה מאוד חשוב. אני למדתי את ביאליק באופן אינטנסיבי. כן, אבל כשאתה למדת, עוד לא דיברו על זה. לא, אני למדתי בעיקר, זאת אומרת, מפי המורים שלי. לא שמעתי. אני אומר, אני למדתי מפי המורים שלי, אבל הספר הבסיסי על ביאליק היה של אורינובסקי. בסדר, לא, זה תקופה מוקדמת מדי. אבל מי שהיה האחראי על בית ביאליק, כרגע שכחתי את שמו, הוא פרסם לפני כמה שנים ספר על ביאליק, ושם הוא מביא דוקומנטציה עשירה, שמוכיחה, הוא מביא מכתבים של ביאליק, איפה שהוא מוכיח שביאליק עלה לארץ ישראל מכיוון שהוא במכתבים לידידים מזכיר את השואה בתנ"ך. כן, הרי המושג שואה מופיע בתנ"ך
בהקשר קצת שונה, אבל הוא אומר שזה מה שיקרה ליהודים באירופה וצריך לעזוב אותה כמה שיותר מהר. זאת אומרת, בסיכום, ואני לא רוצה להרחיב עוד יותר, שזה נושא לעצמו, בסיכום, סופרי יידיש וסופרי עברית, ומי לנו גדול מביאליק, התרימו את השואה, ידעו וכתבו והתריעו לפני מלחמת העולם השנייה, והנושא התרמת השואה בספרותנו הוא נושא שרק היום אולי מתחילים להבין שבספרות יידיש ובספרות עברית הנבואה על השואה הייתה קיימת כעובדה מוגמרת ביצירות סופרים יהודים בעברית וביידיש, אבל אנחנו מגיעים באיחור רב להבין עד כמה שהספרות העברית והיידית התרימה את הנושא. השואה מופיעה גם בחטיבה השנייה, שזאת החטיבה שבה אני עסקתי בדוקטורט, זוהי השואה בספרות יידיש שנכתבה בגטאות ובמחנות. ועל זה אנחנו אולי נספיק עוד לדבר. ויש חטיבה שלישית, וזה נושא השואה בספרות היהודית אחרי המלחמה. יש לנו פה שלוש חטיבות גדולות ביותר. השואה כנושא בשתי מלחמות העולם, זאת אומרת התרמת השואה, נושא אחד. הנושא השני, השואה בימי מלחמת העולם השנייה, והנושא השלישי, אני מסכם, השואה בספרות שלאחר מלחמת העולם השנייה. אני רוצה היום להתרכז בגלל ערב יום השואה בחטיבה האמצעית, השואה בימי מלחמת העולם השנייה, או במילים אחרות, מה אנחנו לומדים על התגובה של היהודים אסירי היטלר בימי מלחמת העולם השנייה. על פי כתבי יד אותנטיים שהם כתבו אז. ואני אביא כמה דוגמאות איך מצאתי את כתבי היד האותנטיים של כמה סופרים, כדי שאוכל לכתוב את המחקר. הרי מכל מה שאמרתי, התנאי הראשון לכתוב את המחקר שלי היה למצוא את כתבי היד האותנטיים.
וזוהי בעיה ענקית. עד שאני הגעתי לכתוב את המחקר שלי, אף אחד לא התעסק מה זה כתב יד אותנטי. מצאת כתב יד, מישהו אמר שזה עוסק בשואה, תפדל. כותבים עליו מחקר, לא בודקים עם עקרונות מאוד חמורים על מה אני כותב. השואה מוזכרת שם, יאללה. אבל מבחינה מחקרית זה לא תקף. למה זה לא תקף? מכיוון שזה לא אותו דבר לכתוב על השואה, לכתוב שיר או סיפור על השואה, לשים עליו תאריך של מלחמת העולם השנייה, ושזה יהיה מספיק להגיד שאותו כתב יד הוא כתב יד אותנטי. אני לא יודע אם אתם פוגשים בימים אלה יצירה שהיא לא אותנטית, והיא נחשבת עד היום לאותנטית. רק עובר, מתכתב עם אלוהים. מישהו שמע על כתב יד כזה? כן. זה נכתב אחרי המלחמה. ועד היום, אתם תמצאו את זה בגוגל, כאילו זה כתב יד אותנטי. ולא אני אומר את זה, אלא חוקרים רציניים הוכיחו שזה פייק ניוז, שהעמידו פנים כאילו זה נכתב בשואה. ובכן, הבעיה הראשונה שלי בדוקטורט היה לקבוע על סמך איזה כתבי יד אני חוקר את התגובה היהודית של אסירים בגטאות ומחנות, וזה היה חלק מאוד יסודי לפני שמתחילים בכלל לכתוב על התגובה היהודית. אז אני עכשיו בתחום הזה של אותנטיפיקציה של כתבי היד, רוצה להביא כמה דוגמאות. נחמה, ihr wollt ihr so resümieren auf Jiddisch? Ja. אוקיי. אימי, גם את רוצה שאעבור לסכם ביידיש? אני רוצה לפני כן לשאול שתי שאלות. יופי, טוב שיש שאלות. אני מחכה לזה כבר חצי שעה. בבקשה. תראה, יש שואה שצריך להגיד לפני כן להבדיל, וזה של הארמנים על מוסדג. כן. היא לא הייתה כל כך נרחבת כמו השואה שלנו, אבל בכל זאת היה שם טבח איום ונורא. נכון. האם, עכשיו, הארמנים הם עם ספרותי, אני בעצמי קראתי כמה ספרים שנכתבו על ידי סופרים ארמנים, אחד מהם למשל שאני זוכר את שמו הוא My name is Aram, כן. אולי אתם קראתם אותו, ספרים מאוד יפים, סיפורים קצרים. כן. עכשיו, האם מישהו או אתה ניסיתם לעשות איזושהי השוואה בין הספרות הזאת לספרות שלנו? יפה. השאלה שלך היא שאלה, נקרא לה שאלה מתקדמת, באותו תחום שבו אנחנו מדברים.
זאת אומרת, אתה שואל אותי במילים אחרות, ihr fragt bei mir mit anderen Wörtern, Sie können mir lernen von das, was ich habe getan, wegen der jüdischen und hebräischen Literatur in der Zeit von der Zweiten Weltmilchome, Sie können mir lernen, was kann man sagen wegen der armenischen Literatur und wegen der Shoah bei den Armenern. נכון? לא מדויק, אני בעצם שואל שאלה מקבילה לשאלה ששאלת בהתחלת הדיון, איך קורה שאין, רק שנים רבות אחרי המאורע הנורא הזה שנקרא שואה, רק אז התחילו במחקר, ואת המחקר הזה בעצם באקראי, פרופסור שמרוק הטיל את זה עליך. זאת אומרת, זאת הייתה השאלה הראשונה ששאלת, אם אני הבנתי נכון. רגע, האם אתה מתכוון לשאול למה שמרוק דווקא הטיל את זה עליי דווקא? לא, אני שואל שאלה שאינני יודע את התשובה עליה. אתה אומר, למה יש איחור במחקר? לא, האם בכלל יש מחקר, או בכלל אפשר לשאול אותן השאלות על השואה הארמנית? בטח. ויש תשובות? ודאי שאפשר לשאול אותן שאלות, אבל שלמה, אני הקדשתי חלק גדול מחיי לחקור את ספרות יידיש ועברית בשואה. אין לי תשובה לגבי הארמנים, מכיוון שהמחקר הוא דבר כמו ים. בקושי אני הספקתי לחקור חלק מהשאלה לגבי ספרות יידיש ועברית, וזה רק חלק. אני אינני שואל מדוע אתה לא חקרת את השואה הארמנית, בוודאי שזה אינני שואל. אני אומר שכאשר אתה מתפלא איך זה שהמחקר התחיל כל כך מאוחר, כן. אני שואל, האם למשל יש הוכחות שבארמניה זה התחיל הרבה יותר מוקדם? אני לא יודע. אין לי מושג, מכיוון שאין לי שום אפשרות, כן, להיות מסוגל להבין את התחום של המחקר. מה שכן אני יכול להגיד לך, כן, זה שאפילו die Forscharbeit wenn jüdische und hebräische Literatur in der Shoah, das, was ich habe getan, ist nur ein kleiner Chelek. Für was ein kleiner Chelek? Weil במשך die Jahren habe ich abgedruckt eine Liste von mehr wie 300 Schreiber, was haben gelebt in Ghettos und Lagern und haben geschrieben auf Jiddisch und hat geschrieben auf Hebräisch und auf Polisch. Und Leute, wie ich verstehe von das, was ich habe ausgeforscht, seinen öfter voran 1200 so eine Schreiber, Jiden. Und ich habe nur ausgeforscht 3, 4 von sie. Das heißt, ihr sollt verstehen die Proports von das, was man darf tun und das, was ist getan geworden. Wir haben nicht nur, die Forschung hat nicht nur gekommen spät, nur wir haben אפשר 1200 Schreiber, was haben geschrieben auf Jiddisch und אפשר euch auf Hebräisch und auf andere Sprachen. Die Forscharbeit, was darf getan werden, nur in dem Trum von der Literatur bei Jiden, ist nur in ihr Onheim. עכשיו שלמה אמרת שיש לך שתי שאלות. כן, השאלה השנייה, זה
כשאתה חוקר את מה שחקרת, אתה לוקח בעצם איזשהו פלח, איזושהי תקופה של כך וכך שנים, שהייתה תקופה מאוד שוערת בתחום הזה, ואתה חוקר אותה. ואני שואל, כשאתה מתפלא למה המחקר התחיל כל כך מאוחר, האם יש טעם להתפלא גם למשל על התקופה שאחרי מלחמת השחרור? שאחרי מלחמת השחרור לגבי איזה נושא? הספרות העברית אחרי מלחמת השחרור. אתה מביא אותי שוב לנושא שאינני בקיא בו, אבל האם אתה שואל לא, רגע, אני לא מצפה ממך שתהיה בקיא בכל הספרויות, אבל כאשר בן אדם שאל אותי, ואני באמת הופתעתי מהשאלה הזאת, ולא ידעתי את התשובה. איזה בן אדם? מי שאל אותך מה? אתה שאלת אותי. אל תגיד בן אדם, תגיד איך אתה מסביר את זה שאתה היית הראשון לחקור את הדבר הזה, ובאיחור כל כך גדול? אבל לא בגללי, אלא בגלל פרופסור שמרוק, המדריך שלי. היא הנותנת, אדרבה ואדרבה. אלמלא פרופסור שמרוק, אולי היית עושה דוקטורט בנושא אחר לגמרי. נכון. אז אני שואל, האם למשל המחקר על ספרות מלחמת השחרור, האם המחקר על הספרות הזאת היה מיידי, או שגם הוא פיגר? עכשיו, אם אתה אומר לי שאתה לא יודע את התשובה, נכון. אז בסדר, אז למה להתפלא? למה להתפלא? למה לא להתפלא? כי כך דרכם של מחקרים, צריך לקחת כמה שנים עד שהציבור או החוקרים מעכלים את מה שקרה, אבל בשואה נרצחו אותם אנשים שמביניהם יצרו היוצרים של התגובה היהודית בזמן אמת. נכון. זה ההבדל הגדול. נכון, אני מקבל את מה שאתה אומר. זה ההבדל הגדול, וזה לא היה קורה לדעתי אילולי היה התנכרות, Verfremdung von jüdischem Volk in Beziehung zu seiner eigener Kultur. כן? כאן אנחנו נכנסים לגורלה של תרבות יידיש במאה ה-20. הבנתי, זו תשובה טובה. אוקיי. אז ich gehe resümieren, wie Nechama hat gebeten und wie ich habe zugesagt. Das, was ich habe gesagt, bisher in ein paar kurze Sätze. Also wie 6 Millionen Juden sind ermordet geworden bei den Deutschen. Habe ich gefragt, die erste Frage, also, zwischen die 6 Millionen Juden, laut mein Estimate, auf Jiddisch Estimate sagt man Provel Estimate, zwischen die 6 Millionen Juden habe ich geprüft, ausforschen, wie viel jiddische Schreiber und Schreiber, was haben geschrieben Neuhebräisch. Aber der jiddische Schreiber, was haben geschrieben Jiddisch, seinen Gewinn. Das ist verständlich
הפרובלמטי של עניין. Aber Fifu ihr gedenkt, ich hab das getan mit Jahren zurück. Ich bin weg im Lexikon von der neuen jüdischen Literatur. Und ich hab noch geforscht, die Dates, wenn jüdische Schreiber sind gestorben. Und wo ich habe gefunden, in dem Lexikon der Schreiber, was ist gestorben in der Zeit von der Zweiten Weltmilchome. Und ist gewesen noch genug jung. Aber ich habe geguckt in der Biografie. Und ich bin gegangen zu einem Estimate, zu Approval. Und ich habe gemacht eine Regime von Schreiber, wo sind gestorben in der Zeit von der Zweiten Weltmilchome. Was ist sicher, als sie seinen gewesen in Ghetto zu lagern, und ich habe abgedruckt die Regime und gesagt, als das ist ein erstige Regime. Das ist die erste Regime, das ist nicht die ganze Regime. Weil כדי machen eine Forschung, nimmt das sehr Zeit, jede Ausforschung von dem Min nimmt zu eine Sachzeit. Aber in Verbindung mit mehr wie 300 Schreiber auf Jiddisch. Aber ich habe gedruckt, dass ich habe gerufen, die erste Regime. Und mein Estimate ist gewesen, als 1200 Schreiber und Mechabrim. Ich habe sie angerufen, Schreiber und die, was haben geschrieben, aber sei nicht Schreiber, haben sie gerufen, Mechabrim. Seien umgekommen in der Shoah. Das ist eine Forscharbeit, was mir da weiter angehen mit ihr. Jetzt, Nechama, will ich geben ein paar Beispiele von Schreiber, was ich habe ja geschrieben wegen sie. In Doktorat und nach dem Doktorat. Und erzählen, wie ich habe gefunden, sehr authentische Ktaviaden von Ghetto zu Lager. Das ist als eine Forscharbeit, was nimmt das Sachzeit. Amy, you are hearing what we are saying? Mhm. Yes, I'm trying to keep up my comprehension. Yes. My question is, what is for you easier, that I should speak in English, in Yiddish, in Hebrew? It's okay. It's a good workout for my moyach. Okay. בסדר גמור. בסדר גמור. מה היה השם ורה של אביבה מסיביר? היום היא באה או לא? נישט. אני לא בקשר איתה. היום היא לא באה. בעצם היא לא בקשר איתי. כן. דרך אגב, דניאלה באה היום? לא. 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 אז בואו נמשיך. Hier gegeben ist ein paar Beispiele
von mein Doktorat, wie ich habe gefunden, die authentische Xavian von ein paar Schreiber. Die erste Sache, was ich will sagen, ist, wegen Doktorat, wegen dem ganzen Doktorat. Ich habe schon öfter gesagt, aber ich gedenke nicht. Der Doktor, jeder mir haben rekordiert, ich will sagen noch einmal. Mein Doktorat ist zugestellt geworden zum Hebräischen Universität, ob ich gedenk, in 1979. Okay? In 2 Bänder. Der erste Band ist gewesen rund 360 Seiten. Das, was wir rufen, Harzaat Hadvarim, das heißt, die Vorscharbeit wegen dem Phänomen von Schreiben auf Jiddisch und Hebräisch in Ghettos und Konzentrationslagern. Und der zweite Band, euch herum 360 Seiten, dort sind gewesen alle Footnotes, alle Heores, wo ihr erklärt, wie soll, ihr bin dergangen zu alle Sachen, was ihr dermon in dem ersten Band. Zusammen, der Doktorat hat 720 Seiten. Ihr könnt mir fragen, ihr seid Meshuge? Wer schreibt der Doktorat von 720 Seiten? מישהו שואל אותי שאלה כזאת? ורה. את מכירה דוקטורט כ-720 עמודים? לא מקבוצה שלנו לפחות. מה זה קבוצה שלנו? אנחנו שלומדים את היידיש, אף אחד לא שאל את זה. אבל פעם סיפרת משהו לגבי זה. נחמה, האם שמעת על דוקטורט במדעי יהדות של 720 עמודים? לא, לא. שלמה? אני רוצה לומר, אני קראתי פעם את הדוקטורט של ארכבי, שהיה בתחום היחסים שבין ישראל והעם הפלסטיני, מדינות ערב. כן, תזכיר לי, רגע, תזכיר לי את השם הפרטי של ארכבי. אתה זוכר? עכשיו התקלת אותי. מכיוון שיש הרבה ארכבי, אז רציתי... לא, זה פרופסור ארכבי, הוא היה ראש אמן בתחילתו, ואחר כך עבר לאוניברסיטה. כן, אני יודע, אני גם רוצה להיזכר, לכן אני שואל. לא, אני לא זוכר. תמשיך, כן, קראתי. הוא כתב עבודת דוקטורט שהייתה ממש מרתקת, אני קראתי את זה כמו סיפור בלשי כמעט. כן. אז רק הרשימה הביבליוגרפית הייתה נדמה לי 200 עמודים, זאת אומרת, זה היה איזה מונסטר כזה. כן. כך שאני לא מתפלא על שום דבר, אם בן אדם רוצה להגיד משהו והוא, יש לו מה להגיד, אז הוא אומר. תראה, אני מבין מה שאתה אומר ואני מסכים, אבל, הנושא של ארכבי וגם הנושא שלי, הוא הרבה יותר רחב ממה שהוא כתב ומה שאני כתבתי. אז השאלה היא, מה פה קרה פה? 720 עמוד?
כן. נחמה, שאלתי אותך אם שמעת פעם על דוקטורט של 720 עמוד? לא, לא. אוקיי. כמה אתם יודעים, האם אתם יודעים, דוקטורט ממוצע, כן, an average doctorate, כמה עמודים זה? אני נזכר בעוד דוקטורט שקראתי, שהיו בו 500 עמודים בתחום מדעי היהדות. כן, מי? מה שמו היה? זה היה, הדוקטורט היה לעברית בספרות השו"ת, שאלות ותשובות. יפה. של סולובייצ'יק? לא, לא. אה. אני חושב שהוא נפטר בינתיים. אבל כן, זה היה אפרט גדול מאוד. כן. לבן אדם יש מה לומר, אז הוא אומר. מעולם לא התפלאתי, וגם אם הייתי נתקל בדוקטורט שלך, אני לא חושב שהייתי מתפלא, למה זה כל כך גדול. אני לא מבקש להתפלא, אני רק אומר, אני ארצה להסביר למה זה כל כך גדול, אבל אני רוצה להגיד, an average dissertation is 250, 300. Yep. And then my question about myself, why did I wrote 720 pages? And the answer is, when I was asked by Professor Shmeruk to approach a research field for the first time, as you can understand, the research hard work is not easy. Not easy, not simple, and complicated. So in order to clean up the research way, and in order to put the research topic on sound grounds, a lot of cleaning work was made in order to make it clear what we are researching, why we are researching in that way, and more, why we don't agree to the way the topic was researched until we came to the field. I had to fight with wrong conceptions and with even researchers for whom any text which mentions the Shoah is a legitimate text to elucidate what is the Jewish response of people under Nazi rule. What is an authentic document? האם אני מסביר כמה שלהיכנס לתחום חדש שאף פעם לא נגעו בו, זה מחייב אותי לכתוב בנוסף הערות והסברים ולהשקיע מאמץ
ודיבורים על המתודולוגיה. בדוקטורט שלי יש דיון גדול. למה אני משתמש במתודולוגיה כזאת, ודוחה את המתודולוגיות הקודמות? זה כבר מגדיל את הנפח, the volume of the research. האם מה שאני אומר זה ברור לכם? ומסביר קצת מדוע 720 עמוד? לא, אני בטוח שהיה לך עוד הרבה קשיים אחרים. למשל, זה- מה זה סופר? נכון, ולכן שלמה כאן מעיר הערה מעניינת ביותר. אם אני הייתי צריך לכתוב, אוי בכלל בגדף שריים, הדוקטורט, wenn jüdischer Literatur sagt Schleume, ihr hat gehabt asach methodologische Probleme, למשל, wenn man nimmt ihr rein wie ein jüdischer Schreiber. Und der Fall habe ich gemacht הבדל, wie sagt man? Ich habe reingenommen, sei bewusste Schreiber von Farder Milchome, aber euch Menschen, was haben geschrieben in der Zeit von der Milchome, aber seine nicht gewähnt bewusste Schreiber. Und dafür habe ich in reinführt zu meinem Doktorat gesagt, als ich schreibe wegen der jüdischen Literatur, geschrieben von 2 Sorten Schreiber. Bewusste Schreiber wie Sutzkever, wie Yeshayahu Spiegel von Lodger Ghetto, wie Yitzchok Assenelson von Warschauer Ghetto, und Mechabrim, Schreiber und Mechabrim. Ich habe reingenommen in mein Doktorat Menschen, die haben geschrieben zum ersten Mal in Ghettos und Konzentrationslager. Und für was? Weil mein Doktorat ist ein Forscherarbeit wegen Jiden, was haben geschrieben Literatur. Wegen der literarischen Reaktion von Jiden unter der nazischen Herrschaft. Und es macht nicht aus, ob sie Obnongim schreiben zum ersten Mal unter den Nazis. Aber verständlich, als ich habe sie überzeugt zu den Mechabrim, anders wie zu die bewusste Schreiber. Und der Fall in dem Perek, in dem Kapitel von 100 Seiten wegen Mechabrim habe ich sie abgegeben an Ort. Aber der Doktorat ist der Iker wegen 3 Schreiber und Seire Xaviaden. Wegen Yeshayahu Spiegel von Lodger Ghetto und seine authentische Xaviaden. Wegen Avrom Sutzkever von Wilner Ghetto und seine authentische Xaviaden. Und wegen Yitzchok Katzenelson von Warschauer Ghetto und seine authentische Xaviaden. Der Reinführung von Doktorat, 100 Seiten, bezieht sich zu den Mechabrim. Alle
andere 520 Seiten bezieht sich zu die 3 Mechabrim. Und jetzt, ob es nicht doch kein Fragen, gehe ich weiter. יש שאלה לגבי מה שאמרנו עד עכשיו? Ich will sagen, als euer PhD thesis, was ihr hat publiziert, ist gewesen a Magnus Opus, efter ist das ein Wort auf Lateinisch? Opus. A magnum opus or something? Opus, ja, aber was ist der erste Wort? Ich habe verstanden, der erste Wort. Something with a mem. Yeah. Magnus. Magnus? Am I saying it? Magnum. Oh, Magnum. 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 Okay. Magnum Opus. Opus. Yeah. Das heißt, das, was ihr wollt sagen, ist, als mein Doktorat, und ich gebe zu, weil das ist gewesen, die erste Forscharbeit wegen der neuen Themen, hat gemusst sein, a große Forscharbeit, כדי herumzunehmen, auf wie viel man mag und man kann, die Themen. Yeah. זה Yeah. Yeah. נכון, נכון. Aber viele, die 720 Seiten, seien nicht die volle Forscharbeit. Es ist noch geblieben, sehr Sachort, weiter ausforschen, die jüdische Literatur geschrieben, laut MS Xaviaden in Ghettos und Konzentrationslager. Und ich will euch fragen, ihr seid gewesen in Kontakt mit Avram Sutzkever? Persönlich? Ja, und jetzt gehe ich zu dem Indien. Wie soll, habe ich gefunden, die Xaviaden von die 3 Schreiber, bewusste Schreiber. Ich will anheben mit Yeshayahu Spiegel. Weil in mein Doktorat wollte ich nicht gekannt schreiben wegen Yeshayahu Spiegel, ob ich wollte nicht gehabt die authentische Xaviaden vom Lodger Ghetto. Und wenn ich habe angehäuben die Themen und forschen die Themen, habe ich nicht gehabt die authentische Xaviaden. Ist was habe ich getan? Ich habe sich kontaktiert mit Yeshayahu Spiegel, gekommen zu ihm in, hat gelebt damals in Givatayim. Ich bin gekommen zu ihm in Stub. Yeshayahu Spiegel ist gewesen wie sagt man, Nitzol Shoah, Geratewetter von Umkum. Yeshayahu Spiegel zusammen mit Rumkowski ist weggeschickt geworden mit der Bahn im 44. Jahr von Lodz beim Sof, von der Liquidation von Lodger Ghetto, ist weggeschickt geworden kein Auschwitz. Wenn es gekommen kein Auschwitz, ist dort gewesen eine kurze Zeit und von Auschwitz haben die Deutschen immer weggeschickt in ein Arbeitslager. Ich will nicht da rein in der ganzen Geschichte sein, aber von Arbeitslager, wo ist gewesen eine längere Zeit, hat man ihn geführt mit dem Teutenmarsch
Und beim Sof von Teuten Marsch hat sich geendigt die Milchome und hat sich geratet. Ich frage euch, die Chaverin von Zoom, sie wisst ihr, was ist der Teutenmarsch? Lass mich anheben mit כן. Vera, was ist der Teutenmarsch in der Geschichte von der Shoah? Vera, תגיד לי בעברית בבקשה. מצעד המוות מצעד בהיסטוריה של המוות, כן. השואה. מה? כן, זה כאשר אני לא זוכרת בדיוק, בוכנוולד או אושוויץ, מכל מקום, זה מכל מקום, כל מקום כן. שהיו יהודים, תחת שלטון נאצי, כן. כן, נאצים, כאשר הם הרגישו שסופו שלהם כבר מתקרב מאוד, הם לקחו את כל היהודים, כמעט כל היהודים שנשארו בחיים במכונות השמדה, לקחו אותם למרש הזה, טויזנמרש, כן? טויטנמרש, טויט ממוות. כן. לקחו אותם ללכת ברגל. ללכת, וזה היה עדיין קר באירופה, ופשוט זה היה מוות בדרך, מוות המונים בדרך. נכון, נכון. שלמה, מה אתה יודע על המושג הזה, טויטנמרש? זה מה שוורה סיפרה, שזה היה מצעד שהגרמנים יזמו עם קילומטראז' ענק, שבדרך נפלו הרבה מאוד מתים. כן, חסר לי רק עוד פרט שיאמר בצורה ברורה. מצעד מאיפה? אני חושב שזה היה מכל מחנות ההשמדה, לא? נכון, מכל מקום. זאת אומרת, הטויטנמרש נקרא ככה, מצעד המוות, מכיוון שלקראת סוף המלחמה, הנאצים לא היה להם יותר אמצעי טרנספורטציה, כי לא היה להם לאן לקחת את היהודים, כי ידעו שהמלחמה עומדת להיגמר עם הפסד של היטלר. ולכן הם הצעידו, זה יום genommen die Jiden, wo seine gewähnt unter sehr Schlitte und ברגל, המרש מניפיס, haben sie geprüft, führen die Jiden zurück kein Deutschland, zu jener Erde, wo sie gemeint, dass sie können sich retten, die Deutschen, und entläufen sich überton die Mundieren, die Deutsche, und sich ausmischen mit der deutschen Bevölkerung. זה צעד הייאוש האחרון של הנאצים, das ist der letzte Proof von die Deutschen, כדי sich retten von die Alliierte, von die, was haben invadiert gekommen kein Deutschland in der Milchome. Und wie Vera hat gesagt, in dem Marsch zu Fuß im Winter sind gefallen
Tausender Jiden und gestorben. Und die Deutschen, die was seien nicht gegangen, genug Griechen, seien haben sie erschossen. Jeschajahu Spiegel ist in Azad Teutenmarsch gegangen, bis die Milchome hat sich geendigt. Und ist geblieben leben. Und viele in der Zeit von Teutenmarsch oder eine kurze Zeit nach dem hat geschrieben a Diary, a Tagebuch, wo beschreibt euch den Teutenmarsch und die verschiedenen Orte, wo sie seien gegangen zu Fuß. Bin ich gekommen in Givatayim, in Stub von Jeschajahu Spiegel, sich getroffen mit ihm und ihm gesagt, ich gehe schreiben ein Doktorat wegen der jüdischen Literatur in Ghettos und Lagern. Aber ich gehe schreiben dem Doktorat nur Leute authentische Xaviaden. Was hat mir geantwortet, Jeschajahu Spiegel? Sehr gut. Ich will euch helfen. Aber meine authentische Xaviaden habe ich abgedruckt in meine Bücher nach der Milchome. Geht lehend meine Bücher, hat ihr dort das, was ich habe geschrieben, in Lodger Ghetto. Wenn ich bin gekommen zum ersten Mal zu Jeschajahu Spiegel in Stub, bin ich gewinn gerät, als soll mir entfernen, als entfernen. Ich habe gewusst, als das, was entfernt mir, euch was hat geschrieben in Ghetto, versteht nicht, was hat getan nach der Milchome. Wie soll habe ich gewusst, als hat nicht abgedruckt die Xaviaden. Wie soll habe ich gewusst, als die Xaviaden seien geblieben bei ihm und das, was hat abgedruckt, die Erzählungen, was beim Sof jeder Erzählung ist da eine Date von der Zeit von der Milchome, als das seien nicht die Xaviaden. Und als die Dates seien von der Milchome, aber haben gar nicht was zu tun mit den Xaviaden. Wie soll ich gewusst? Will ich auch sagen? Ich will ihr so verstehen, als zu schreiben ein Doktorat wegen der Literatur in Ghettos und Lagern, Leute authentische Xaviaden, muss dir sein ein Stickel Sherlock Holmes. Nicht jeder Forscher von der jüdischen Literatur ist mesugel, sich zu vernehmen mit das, was wir rufen Investigation von Kitvei Yad,
von Manuskripten. Kdei zu sein Forscher von der Literatur geschrieben in Ghettos und Lagern, muss dir sein in eurer Psyche. Ein Forscher, was glaubt nicht Menschen. Ein Forscher, was glaubt nicht Schreiber. Ein Forscher, was versteht, als ein jüdischer Schreiber ist nicht kein Forscher. Und wenn Jeschai Spiegel hat mir gesagt, geht, lehnt meine Bücher, dort hat ihr das, was ich habe geschrieben in Ghetto in Lodz, dort ihr nicht glauben. Nicht, weil der Spiegel ist ein Lügner, nur weil Spiegel allein versteht nicht wie ein Schreiber, was ist Textologie. Textologie auf dem Gebiet von Literaturforschung ist ein Gebiet, wegen welchem hat geschrieben Bücher. Textologie ist ein Gebiet von der Forschung, was sagt, als ein Schreiber, wenn schreibt ein Lied oder eine Erzählung in Xaviat, in dem Moment, wenn geht das abdrucken via eine Erzählung in einer Zeitung oder in einem Buch, wird machen Shinuim automatisch. Es ist nicht doch kein Scheile, als wenn der Schreiber wird wollen rüberführen, dem Xaviat in Druckform, in einem Buch oder in einer Zeitung, weil ist ein Schreiber, wird keinmal nicht abdrucken dem Xaviat, wie steht geschrieben in Xaviat. מה אתה אומר, שלמה, על מה שאמרתי עכשיו? אני מקבל כל דבר, תשמע, לא בכל דבר אני מומחה. לא, אבל השאלה שלי היא אחרת. האם אתה חשבת על השינוי ההכרחי הזה כשעוברים מכתב יד לדפוס? תשמע, אני הייתי שנים רבות עורך של הפרסומים של בנק ישראל. והמרחק בין טיוטה ראשונה שהאיש מגיש לבין המוצר הסופי, זה מרחק שאין לשער אותו. יופי. כמות השינויים היא עצומה, כך שזה לא מפתיע. עכשיו שלמה, לא כל שכן, כשיש מעבר בספרות, שסופר מעביר מכתב היד בעצמו לדפוס. אתה מבין את זה, כי זה היה המקצוע שלך כעורך בבנק ישראל. אבל האם חשבת פעם שבספרות ובספרות השואה זה דבר שצריך לבדוק לפני שמתייחסים למה שיש לנו בדפוס? אני אגיד לך, יש הרבה מאוד מחקרים, או נתחיל את זה ככה, אחרי שהמציאו את הוורד, את התוכנה שבה, אז אמרו שאחד הדברים שהלכו לאיבוד, אתה לא תוכל לדעת מה היה לפני כן, משום שהדברים נעלמים, כל השינויים והתיקונים נעלמים עד הרגע, זאת אומרת, אתה מקבל לדפוס את הגרסה הסופית, ואתה אינך יודע מה היה קודם,
ואז נשמטת הקרקע מכל מיני מחקרים. אבל בזמנו של שפיגל לא היה מחשב. לא, זה, היא הנותנת, זה בדיוק מה שאני אומר. שמה? אתה שאלת אותי מה אתה אומר על, איך ניסחת את השאלה, מה אתה אומר על... אני ניסחתי, רגע, שלמה. השאלה ניסחתי, האם חשבת פעם שבגלל שהמעבר מכתב יד לדפוס הוא דבר כל כך משתנה, האם חשבת שבמחקר על ספרות בשואה צריך לשים לב לזה קודם כל? בוודאי, וזה בדיוק מה שאמרתי. כן. קודם כל, לא, אנחנו יודעים... אני יודע שאתה מסכים, אבל האם אתה חשבת שאם מישהו פעם ירצה לעשות מה שאני עשיתי, הוא יצטרך להשקיע המון מאמץ לבדיקה הזאת? לא, לגבי השאלה הספציפית הזאת לא חשבתי. זו שאלה ספציפית. כן, אז אני יודע שלא חשבת, ואני מזכיר את זה רק כדי להגדיל את המאמץ והכוח המחקרי שצריך היה, כדי שבכלל נוכל להתחיל לדבר על התגובה היהודית בשואה. לא, בהחלט לא חשבתי. זהו, זה הכל. אנחנו צריכים לסיים כבר 7. לא מאמין. עוד לא התחלתי אפילו. אז אנחנו, רגע אחד, אנחנו נסיים, אבל היום רק התחלתי לתת דוגמאות איך השגתי את כתבי היד של שפיגל, סוצקבר וכצנלסון, שכשהתחלתי את הדוקטורט לא היו לי. וזה היה הצעד הראשון, איך הגעתי לכתבי היד. אז אנחנו נעצור כאן, ואין ברירה, ביום חמישי, אנחנו ב17:45 נתחיל לקשקש, ואני אשלים לקראת יום השואה, זה יהיה כבר אחרי יום השואה, אבל אני אשלים קודם כל איך השגתי את כתבי היד כדי לבצע את המחקר. למישהו יש שאלה, קומנטר, ואם לא, אנחנו נסיים כאן. Ich will nur sagen ein Sache. Mein Mama's Tate Mama seine gewesen in Vilna Ghetto. Und ja. Meine Mama kann sagen ein bisschen wegen dem. Sie ist geboren in 1941. Sie ist gewesen 1941. Ja, sie ist gewesen an Ufele. Und ein Eufele. Und mein Mamas Tate hat geschrieben Poems und Musik, weil hat gespielt den Fiddle. Und רגע, נחמה, אז אני will ננדיקני, ציינתי wegen dem Anheben dem Kommenditen Okay. יופי. Ja. עוד מישהו רוצה להגיד משהו? אוקיי. הגרייסן דנק euch, דונשטיק, רד מיר weiter. Okay. תודה רבה. Dank. בבקשה, להתראות. תודה רבה. ורה, Vera, תשארי רגע. did you end? רק אני מפסיקה ריקורד. Yeah.